מחקר של חרדים דווקא מצאתי את החידוד הבא, ציטוט מהפסוק הידוע בספר בראשית שאומר אבימלך לאברהם, כמעט שכב אחד העם עם אשתך, וזה התוספת, אחר כך ברדיצ'בסקי יוצר, אחר כך בניגודה יוצר, אין לדבר סוף. קודמתי המכובדת כמה מכם חייכו, ואני שמח, אני שותף לדאגה שיבוא יום, וכשאני אספר את הבדיחה הזו, אני חרד מהיום שאנשים יסתכלו עליי ולא ידעו על מה אני מדבר, לא מה משל ולא מה משל. ולכן אני ארשה לעצמי, אחרי כל המחמאות, להרחיב קצת יותר, זה לא אומר שזה יהיה יותר מדויק, אבל להרחיב קצת את הפרספקטיבה לגבי חשיבותו של פרויקט הלימוד, להסתכל על זה מפרספקטיבה היסטורית לא ישראלית. אני חושב שהיסטוריונים הסכימו שההיסטוריה לא זורעת גאונים במידה שווה בערובות של הזמן. יש מקרים שאנחנו רואים אנשים ענקים שאנחנו רגילים לראות אחד מהם אחת למאה, והנה הם נולדו באותו בית ספר, ישבו באותו בית ספר. אותו רובע, אותה שכונה. אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו את טולסטוי מנשק את צ'כו וגורקי ויאסין אטבריאנה. הם הכירו זה את זה. אנחנו יכולים לדמיין את דרווין וקלווין יושבים ושומעים הרצאה של פאראדיי. כמה ענקי מדע ביטחונית ממשלים שבאמת הכירו. אנחנו יכולים לחשוב על אותה תקופה בווינה שהיה אפשר לדמיין את פרויד יושב עם אדלר באיזה בית קפה, מרחל על הספוצים של שטיינגר, ומדבר על אחד בשם גבל, והנה עיתונאי בשם הרצל נוסע על אופניים ברחוב וכמעט נורס את שטפן צווייג, ואנחנו אומרים, מה, כל אלה יכירו את זה, כל אלה ידעו זה את זה ויתנו לספר אחד על השני. נוכל להיזכר בתקופות כאלה, אבל בעיניי זה אחד הדברים הכי מדכאים שאפשר לעשות מהסיבה הפשוטה. אנחנו היום חיים באחת תקופות הגדלות, העלובות והמשלימות ביותר בתולדות המחשבה האנושית. מישהו רוצה לחלוק עליי בעניין הזה? מישהו רוצה באיזשהו תקופות, מדעי הטבע, מוזיקה, ספרות, להסתכל על 50 שנים האחרונות? שבעה מיליארד בני אדם על הכוכב הזה. לרובם יש כסף, יש נגישות, יש חופש דיבור, יש חופש מחשבה. אחד, הוא אחד שמתקרב בשביל מקומתו לאנטיאסטים של האמצע הראשון של המאה ה-19. שלא לדבר על מה שקורה במדעי הטבע, שלא לדבר על דברים אחרים. תוצרת יש כמו ספרים ולסוף, המצאות ניתן להעביר אותה עכשיו, גרסי נובל בוודאי, אבל משהו שמתקרב לאותם. כן, היה גרון אחד שכל הגדולים ביקרו על מותו בדרך את סטיב ג'ובס. אבל באמת, ביידן מוביל לגמרי שתתחיל, איזה ענקי רוח יש לנו היום שבאמת אחד בדורו עובר בנקיפה הלאה. למה אין לי מושג ואין לי היסטוריון? יתרחו להיסטוריון ויסבירו למה בתקופות מצוינות. עמים קטנים ובודדים ובדינות של העמותה מצליחים פרץ כזה של גאונים לעומתם אימפריות שלהם עובדים מיליוני אנשים. עוברות עליהן תקופות שלמות שכל מה שאנחנו יודעים עליהן זה סוג מסוים של שעונים שהם עשו, או בנקים גדולים שיש להם, אבל בקושי זה יוצר את התקופות. הנה אני יודע. אני רק מנסה לחשוב קצת על אותם אנשים מנקודת ראות הבאה. נער הייתי וגם זכרתי, ובגילי המופלא אני מציין בעבר מהסיבה שאני חוויתי את החוויה של לעשות דבר אחד בשתי תקופות. הייתי בסך הכל די צעיר כשכתבתי את ספרי הראשון, ולחלק גדול מהקהל אולי לרובו מה שאני אגיד גם אני לא יודע מה אני מתכוון, לכתוב ספר ועץ ובנייה, ואיזו פינה שם במקום ויצמן, במחלקה סוברנית שעצמה עין מול התעלולים של הרומן החדש הזה שישב אותו, שבאמת עושה דברים שהם בניגוד לתקנון. טסתי לי מקום בספרייה, ותחת באמת המסירה שעד היום אני מודה לה, הייתי ניגש בביישנות את ארון המחלקה, מוציא צרור חדש של דפים, לוקח עוד עט מפלסטיק, הולך לפינה שלי וכותב, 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 לכתוב ספר בעט בנייה. כמה זה מוזר לחשוב על זה כאילו, איך כשהייתי רוצה למחוק משפט הייתי מעטים על הקו, ברווח שבין השורות הייתי כותב, לפעמים הייתי מקפיד לכתוב.
לכתוב על צד אחד של הנייר, כך שאם אין לי מקום אז אני אעשה חץ לצד האחר, איך להסתדר עם הפוטנוטס, איך להסתדר עם הערות שוליים, וכל זה, ותמיד בצד הייתי שם לי פתק, ללכת לספרייה בבוא היום, את הדבר הזה, את הדבר הזה, ועכשיו צריך את כל זה להעתיק לנתיב, ושוב הייתי מעתיק לנתיב, ושוב היה צריך לקשקש ולעשות את הסימן הזה, או להקיף בעיגול, וחץ שהולך לאיזה מקום שכל הפסקה תועבר לכאן, ועכשיו אם עברו שבועיים, לך תבין מה אתה כתבת, לך תדע מה אתה רצית. אני זוכר את המעבר הזה למעבד את המילים של האוניברסיטה העברית והפקולטה לחקלאות והאורחות, הייתה הראשונה להכניס מעבד את המילים בעברית, ואני התגנבתי שוב, כי היום מותר לספר, התגנבתי כנכלם, כי חבר אותו נתן לי את הקוד שלו, והבאתי ערימה כזו של דפים, כדי לראות את הפלא הזה, איך פתאום הרוח משתחררת. בואי נע, אני יכול לקרוא את כתב שלי, שאני מקורא את בית עיקרי לחלוטין, אבל כבר אז לא היה, מי יודע מה. פתאום אני קורא את מה שאני כתבתי בשטף. אני רואה את פרדקים, אני מיד רואה את הפלונים, אני מיד רואה, אני יכול להחליף, בלי מחיפות, בלי שהיד בסוף היום, עם איתי הפלסטיק של אז, תעשה כפולה או שפורה, או מה שלא יהיה. שפוטנוט אפשר לשים ולדאוג, לא לדאוג לכמה שורות, כי אפילו המתקדמים בזמני שעבדו עם מכונת כתיבה שכתבו הערות שאולי היו צריכים לעשות את זה. אז בואו ברשותכם נחשוב עכשיו, לא ללכת 20-30 שנה אחרונים שיש כאן אנשים שזורקים את זה, לבואו ל-50 שנה, וננסה לשים את עצמנו במקומם של אותם ענקים שנתנו לנו את היצירות, שעליהם אנחנו כל כך אסיר היתודה, שבלעדיהם אולי חיינו לא היו שווים, אבל אולי גם לא היינו מחיים. בואו נסו לשים את עצמכם במקום מחשב מדומיין, לפני לא הרבה שנים, כשהיה צריך לשבת את שולחן העבודה שלו, וכאן, אם הוא עשיר, רובם הגדול לא היו עשירים, איזה הכלי שהמשרץ דאג לקחת הרבה נוצות אבז מראש, לחדד אותם, טסת הדיור שצריך גם תנור ליד זה, כי אם קר מאוד אז היא קופץ, את החול הזה, או את הספוג שצריך כך לשפוך על זה, את הנייר שעולה כל כך הרבה כסף, את הנור התחמים ששוב, אם אין משרת, ואת הנר, שהוא או מחלב או משמן שצריך מדי פעם להגיד, ובסוף כל זה יש לכתוב. אם אתם יודעים שדרווין כתב 6 מהדורות ליצירה הענקית שלו כמו צעד מילים, מה זה היה לכתוב 6 מהדורות? אתם היום אומרים, cut and paste. גזור והדבק. מה זה גזור והדבק שאתה כותב עוד מהדורה? יש צילומים של הדבר הזה. לוקחים את הספר הראשון, אבל הוא רוצה כל כך הרבה לכתוב בינתיים. הוא אומר, אתה יודע מה, זה כמעט נשאר כמו שחור. יש לי, כמובן, יש לו תיקון ואין לו תסוף, אבל לפחות קצת לחסוך עבודה לזקן החולני הזה. אז הנה הוא גוזר, הוא חותך, מדביק לתוך כתב היד שלו, ממשיך לכתוב, גוזר עוד חלק. כך אנשים עבדו פה, כך אנשים היו הולכים לספריות, היו כותבים מכתב, קנה לי בבקשה ספר, תביא לי אותו. משלמים עליו המון כסף. אני מסתכל היום על עצמי כשאני כותב את המאמר, ואני פשוט לא מאמין לשינוי הענק הזה שחל בחיים. לא לקום מהכיסא, לכתוב את הכל. הספרייה כבר נמצאת פה. אתה לא יודע אנגלית או איזה שפה, ואני לא כבר קופץ. כמה תלחץ על ההחלטה? איזה מילה שחסרה. מי שקורא את כתב היד, המרצה שלך, החבר שלך או הסטודנט שאתה קורא את הדוקטורט שלו, מוסיף באדום את המחיפות והכל, ואתה יכול לעשות אשר. המוזיקה שאתה צריך לשמוע אם התרגלת כבר בא מפה, התמונות, המקורות, ואני מנסה לחשוב מה היו אותם ענקים שכיום, אני מזכיר לכם, אם מישהו רוצה לחלוק עליי בבקשה, שינסו, שאנחנו לא מתקרבים וקרסו להם לי, של אלה שהיו עד שנות ה-60 וה-70, שנות ה-60 של המאה הקודם. מה היו אותם אנשים אומרים, או במאה שלפניה, אם היו רואים מה אנחנו עושים עם צרות הרוח הענקיים שהתקבלו, מה היה אותו זקן אחוזת דאון אומר, הוא עמדה לרשותו, מייקרוסופט, וורד, 2000, ועכשיו יש משהו חדש, עשר זה הכי חדש, ויקיפדיה, הבריטנית השבועה יכול לשלם עליה, עוד כמה דברים, איזה צורה יש על המוצר? איזה צורה הייתה לקפיטל, לביקורת תמונה תאורה, לקשר חנות, למורה נבוכים, שכתב אותו אדם שעל גיל את אותו בסוף היום הוא כבר לא היה יכול לדבר מאוד עייפות, אחרי שעות של עבודה אצל סולטן
לדחוף אצבעות ולהיות רלוונטי כל מיני אנשים ולחשוב איך לרחב ואיך לעשות בענייני העם. ונתן את היד החזקה של 14 פרחים, נסו רק לחשוב על הנוצה הזאת שעוברת ומפיקה את העברית הערבית המדהימה הזאת, את הדיוק הלא ייאמן, את החשיבה המדהימה. מה היו האנשים האלה אומרים עלינו היום, לא היו רואים איזה כלים אדירים יש לנו מצד אחד, ומה אנחנו מייצרים בתמורה מצד שני. במילה אחת, תתביישו. אז בואו נתחיל להתבייש, בואו נתחיל להתבייש, כי אנחנו בדור שהיא מכלה את הבינוניות, את ההשפעה, את רדיפת הממון, את רדיפת המוקרד. ראיתי הרבה דברים קשים על האוניברסיטאות, אולי אפשר להגיד דברים יותר חמורים. זה אחד הדברים שצריך להבין כל אדם, זו בעיה של כל כדור הארץ הזה, שמשהו קרה לתרבות, אין לנו כלום כתב על גלגולה של הרוח באמריקה, אני יכול להבטיח לכם שמה שקורה במדעי הטבע, תרבות הישגים טכנולוגיים אדירים, הוא ניוון במובנים רבים אפילו יותר חמורים. קורה משהו לא טוב שהייתי שמח אם מישהו היה נותן את דעתו עליו. מתוך כל זה אתם מבינים כמה נקרא. כשנכנסתי לעולם של האינטרנט, פה ושם התחלתי למצוא סביב. אני מודה, כששמעתי על הוויקיפדיה, הייתי משוכנע, הייתי מוכן להתערב בכמה מסגרות חופשיות, שהדבר הזה הולך להיות כישלון חרוץ. כל כך הרבה קשקשנים, תימונים, מבולבלים, לאנשים, באמת, שלא מבינים כלום, שהמוזיאות שלהם צועקת לשמיים. אם תיכנסו היום לדף השיחה של הוויקיפדיה, תראו את המריבות התימוניות והמרושעות של האנשים שם, שכל אחד מוחק לשני ומחרב לשני, ואין ברירה אלא להטיל עליו ככה ולהטיל עליו ככה והכל. איך מתוך כל זה, עמיתי, יש תחום במדע שנקרא חקר המורכבות או הקומפלקסיטי, יש להם איזה הסבר טוב בזה שאני מודה שעד היום לא הבנתי. מכל הדבר הזה יוצא משהו חזק מאוד, בומבסטי, יציב. העובדה לא תאמן שהוויקיפדיה הצליחה להביס את הבריטניקה במגרש שלה וכמה מישורים, אני מודה שאני לא האמנתי, והנה עיניי רואות. ישנן מקומות כיום של איכות ברשת, וזה הרבה מאוד תלוי בנו. אני מבין שפרויקט הניהודה עושה במובנים רבים ממש חפירות קצרה, דברים שיכולים להיעלם באותו זמן קצר. הקשר בינינו לבין התרבות שלנו הולך בגלל ההתרדמות של השפה, בגלל מה שהאינטרנט עצמו עושה, בגלל מה שאמצעי תקשורת אחרים עושים. הקשר הזה הולך ומתדלדל, אנחנו הולכים ונעשים מנותקים. על זה באמת, אני חושב אפשר לכוון, ובן יהודה מזכיר לי תמיד את שתיים מהאמירות של חז"ל, אחת שלפיה קיבלתי את הכותרת הזאת, במקום שאין אנשים משתדל להיות איש, במקום לשבת ולכתב, ככה לא עושים, וזה אין, וזה אין, וזה אין, כאן מישהו ועשה מעשה ונתן דוגמה באמצעים הדלים ביותר שהיו לו. לקח את הכלי האדיר הזה של האינטרנט, שכיום משמש לכל כך הרבה רידוד וניבול ודברים פסולים, ובאמת הקשיב ממנו, עשה את המיטב שיש, כמו שאבותינו מהקלף ומהדיו ומהמרצה, והוציאו את המיטב שיש. אם יש סיכוי שנראית לנו כאלה שעוברת את הפריחה התרבותית, ששוב, אני מודה, אני לא מבין איך אנחנו לא שם. איך אנחנו לא שם, איך זה... תזכירו שאני בא ממדעי הטבע. על פי הסטטיסטיקה, היו צריכים להיות לנו איזה 3-4 איינשטיינים, ניץ גורים, ניוטונים, רק מבחינת האוכלוסייה של העולם היום, רק מבחינת הנגישות של המידע היום, רק מבחינת עומק השאלות הבלתי פתורות שעומדות כיום בפני המדע. איך זה שכל מה שיש לנו זה לא אזכיר שום שמות. אז הדבר הזה מאוד, לי הוא מאוד מפריע, אין לי תשובה לא, אבל אני רואה שיש אנשים, וזה הדבר כל כך יפה, זה למה כל כך שמחתי. יש אנשים שאומרים, אוקיי, בוא נעשה את זה. אם יש לנו כלים כאלה, בואו ונעשה, ואני חושב שזה לא מקרה שאני מזהה את אותם שמות בשני המפעלים האלה, ואני לא אתפלא אם אני אראה פנים מוכרות בפיוט או בזמר רשת או בעוד כמה מקומות פה בדברים כאלה, כי קורה לא דבר כמו בעולם. קורה וחורג מהמנדט של איטליה, מעבר לגבול כאן, ובמדינה אחת שפתאום, שהיא אויבת שלנו, אבל פתאום אנשים, סתם, מהרחוב, אמרו, אנחנו אוהבים אתכם ואנחנו אוהבים אתכם. תנו לכל הטיפשים לצחוק מסביב. אתם לא יודעים כמה הדבר הזה חשוב. כמה שמה שקורה עכשיו כאן בעולם, של ניכוס מחדש, של תביעה של הציבור, אלה הדברים שלנו, אלה החיים שלנו, אלה ההצלחות שלנו. ראו מה קורה, זו שוב למדעי הטבע, שבתחומים כמו שמירת הטבע, כמו באורניתולוגיה,
חלק גדול מהידע המדעי שיש הוא לא של פרופסורים, מהפרופסורים המכובדים כאן שעשו עבודות מחקר, אלא של חובבים שרשמו את מועדי בואם ויציאתם של ציפורים כאלה ואחרות, ואת הכיוון שלהם וצילמו ועשו את כל הדברים האלה. משהו נפלא, אני מרשה לעצמי לומר, קורה היום במדעי הרוח ומדעי החברה יחד עם מדעי הטבע, ויש לכם כאן התגלמות, ואני עם קודמותיי, אם מותר לגבר קצת להכניס טסטוסטרון לעדינות שלכם, מה זאת אומרת בבקשה תעשו? תעשו! תבואו, תתחילו לעבוד. נתנו לכם אוצר כזה גדול? תראו, אני עודד משהו, שיבחו אותי כאן, אני עושה כסף עם מה שיש בבן יהודה. נכון, אז שמתי מבושה, שמתי את כל, כתבתי את הביטוי הזה שאין לו תרגום יפה לעברית, copy left על כל היצירות שלי, ואמרתי, קחו ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. אתם מכירים אולי את הבדיחה הזו על החלבן שמהב את החלב שלו במים והתעשר. אז קנה בו איזה כובע, וכשהוא עבר פעם מעל הגשר, והוא הכי יפה את הכובע אל המים, הוא אומר, כובע, כובע מן המים, באת אל המים, אתה הולך. אז לא יודעים מה זה חלבן היום. אה, שכח. אבל תראו, אני גונב כל כך הרבה מהאינטרנט. מה, שאני לא אחזיר לו קצת? שאני לא אתן לו קצת? שאני אעשה את מה שעושים מרצים מהאוניברסיטה הזאת, על מצגת לכתוב כל הזכויות שמורות? שמורות מי? מאיפה לקחת את זה? אז אני את המעט הזה עושה, אני מרגיש לי פחות לב שיש הרצאות שאני נותן לתשלום, ואני לא משלם מאנשים שעשו עבודה כל כך נפלאה והביאו לי את זה. אז להגיד, אנא תעשו, תעשו, תקום ותתנו כמה שאתם יכולים. ואני אומר לו, ואני נתלה באילן גדול רק מפני שאמרו לו, הייתי מעט לא אומר את זה. אם זה הדבר הכי מפואר, הכי חשוב, אני מנסה לתפור את דבריי בהתחלה, שקורא לספרות העברית. האם מותר לי לפנות לאקדמיה הישראלית לנותנים ולמשרד החינוך ולשאול על פרויקט פשוט שאוניברסיטת בר אילן גובה ממנו הון עתק, שביזה את אחד החוקרים הידועים שלו ונתן לעלות לבמה למי שעסק בשיווק של זה? לא נפתח כאן עכשיו. את זה, לזה נתתם פרס ישראל. למה לא נתתם פרס ישראל למה שנאמנים עליהם דבריה של החוקר הספרות? לתת את ההכרה לדבר הזה. אני רוצה לומר שאני, כמו כולכם, בנתגן, ואנחנו אומרים, המבלות, הנה, תפסתם אותי, ויש מילה כזו, פרופסור רובין המבלות, מרגיש ענווה בפני אנשים שעושים עבודה. הצנוע ידוע. אני עומד כאן באמת נפתם, הוא בדבר הזה, הוא בזכות הזאת שיש לנו, ואני נותר לי רק להצטרף מהקריאה, בואו נהיה לו.